במסכת ברוכס בחרתי לדבר הערב בעניין הכללי של חשיבות הברכות. קודם כל, אנחנו יודעים הרי שמסכת ברכות זה המסכת הראשונה בש"ס, וכבר עמדו מפרשים על זה למה דווקא התחילו במסכת ברכות. השלטי הגיבורים בהקדמתו על הריף במסכת ברכות הוא מסביר מדוע פותח הש"ס במסכת ברכות ובמצוות קריאת שמע, שזה בגלל הפסוק רישיס חוכמו יראת השם, כך הוא כותב. לכן היה סדר רבותינו הקדושים להתחיל המשתה בייחודו של הקדוש ברוך הוא, ואמרו שחייב אדם לקרוא קריאת שמע, לייחד שמו ולקבל על עצמו עול מלכות שמיים ועול תורה ומצוות ערב ובוקר, שנאמר בשער בקרוב קומך. השלטי הגיבורים מתרץ בזה מדוע מתחילה המסכת הראשונה במצוות קריאת שמע, אבל הוא לא מתרץ מדוע כל המסכת הראשונה מתחילה במסכת ברכות. הרי יש מצוות חמורות הרבה יותר, כגון מסכת שבת, מסכת עבודת זרה ועוד. הרמב"ם בהקדמתו לפירוש המשנייס מסביר גם את העניין של התחלת הש"ס במסכת ברכות, וגם הטעם שאת המסכת עצמה הוא מתחיל עם מצוות קריאת שמע, כפתור ופרח. וכך הוא כותב הרמב"ם, זה הלשון שלו. פתח תחילה בברכות, וטעם הדבר כי למשל הרופא המומחה כשירצה לשמור בריאות הבריא כמתכונתה, לא מדברים שלו בוא לרפות חולה אלא רוצה להחזיק בן אדם בריא, מטפל תחילה בתיקון המזון. ידוע, הרמב"ם הרי הרבה כתב כמה שהאוכל יכול להזיק לבריאות. לפי כך ראה זה אשר השם בעזרו, זאת אומרת מתכוון זה שסידר את הש"ס, להתחיל בברכות, לפי שהבא לאכול לא יוכל לאכול עד שיברך. ולכן מצא לנכון לפתוח את הדברים בעניין הברכות, כדי לתקן את המאכל תיקון ענייני, וכדי שלא יחסר דבר בשום עניין, הוא מדבר על כל הברכות, לא רק של האוכל, וחובת המאכלים והמצוות, ואין מצווה שהיא חובה כל איש, כך אומר הרמב"ם, בכל יום כי אם קריאת שמע בלבד. ואין מן הראוי לדבר על ברכות קריאת שמע לפני שידבר על קריאת שמע עצמה. לפיכך התחיל ממתי קוראים את שמע וכל הנספח לכך, ואחר כך חזר לעניין סדר הברכות במסכת ברכות. על כל פנים אנחנו רואים מכל אלה את החשיבות ממדרגה ראשונה של ברכות. יש עוד עניין מאוד חשוב בעניין הברכות, וזה החיוב לברך 100 ברכות כל יום. בפרשת פקודי אומרת התורה, ויהי מאז כיכר הכסף לוצקס לסדני הקודש וסדני הפרויכס מאז אדונים למאז הכיכר כיכר לאודם. על זה כתב בעל הטורים שתקנו לברך 100 ברכות בכל יום כנגד 100 האדנים שבמשכן, ומכאן רמז ל100 ברכות בכל יום, כך אומר בעל הטורים. כמובן שזה רק רמז, אבל רואים מבעל הטורים שלמה הוא משווה את זה לאדנים של המשכן, שכפי שהאדנים היוו את היסוד של המשכן, כך הברכות לפי דעתו הם יסוד חשוב מאוד ביהדות. ברמב"ם בהלכות תפילה יש הלכה פסוקה, זה גם מובא בשולחן ערוך אור החיים, שחייב אדם לברך 100 ברכות בכל יום. יש חיוב. מצינו כמה טעמים ומקורות לזה. בש"ס המקור להלכה זו היא במסכת מנוחס, שם כתוב תניא הוי רבי אומר חייב אדם לברך 100 ברכות בכל יום, שנאמר ועתו ישראל מו השם אלוקיך שואל מעמך. מה זה? אז רש"י שם מסביר מו השם אלוקיך קרי ב100.
ממו, כאילו רבי מאיר דורש, כאילו שזה כתוב מאיר. ובזוהר באמת כתוב מפורש, אל תקרא מו אלא מאיר. במדרש, במדבר רבה, במדרש תנחומא בפרשת קורח, מצאנו שדוד המלך הוא שתיקן את ההלכה הזו בשעת המגפה. כאשר בירושלים היו מתים כל יום כ100 אנשים במגפה, עמד ותיקן שיברכו 100 ברכות בכל יום, ופסקה המגפה. במדרש דרשו את זה בגלל שכתוב בספר שמואל, ואלה דברי דוד האחרונים, נאום דוד בן ישי, נאום הגבר הקום על משיח אלוקי יעקב, ונעים זמירוס ישראל. אז המדרש אומר, המילה על זה עין ולמד זה 100, זה גימטריה 100, וזה 100 ברכות. שמזה המקור שדוד המלך למד להגיד 100 ברכות, וזה עצרת המגפה. עכשיו עלינו לברר האם החיוב של 100 ברכות בכל יום זה דורייסה או דרבנן. אבל על כל פנים, בין אם זה דורייסה בין אם דרבנן, יש לתמוע מדוע רוב עם ישראל אינו מקפיד לספור שיברך 100 ברכות בכל יום. הרמב"ם בספר המצוות מביא את בעל ההלוכות גדוילס, שהוא מנע מצווה זו של לברך 100 ברכות בכל יום בתוך התרי"ג מצוות. אבל הרמב"ם דחה דבריו ואומר שזו רק מצווה דרבנן, ואין מצוות דרבנן בכלל מעניין התרי"ג מצוות. כך אומר הרמב"ם. לכאורה הדרש שדרש רבי מאיר במסכת מנחות נראית שהיא דרשה גמורה, ומזה משמע שבעל ההלכות גדולות צדק במנותו את חיוב לברך 100 ברכות בכל יום בין התרי"ג מצוות. כי רבי מאיר דרש את זה מהפסוק, כמו השם אלוקיך שואלים מעמך. אבל למעשה, חוץ מבעל ההלכות גדולות, רוב רובם